דירות רצה לקבל, אבל לא יצא, וקיבל מאות דירות בגאולה. והוא מתקשר, תגיע דחוף, הוא אומר, אני שואל מה קרה. יש מחר יציקה, ישר מתלבש, נועל נעלי עבודה. עוד רצפה ועוד תקרה, גם קירות, עמודים וקורה. יוצא כל היום מצאת החמה, ובסוף יש כאן דירה לדוגמה. דאוד מתקשר, תוסיף מים, הוא אומר, זה לא אפשרי. אוריאל הטכנולוג פה לידי, קורא לדוב לעזרה, מקבל את ביבי עם ילדה. נשארו רק אופק, שי ומעוז, ויאיר שהוא צועק, כמה הקל לא לפרק, והסטקני בכיס את דמוני מכניס. עוד רצפה ועוד תקרה, גם קירות, עמודים וקורה. יוצא כל היום מצאת החמה, ובסוף יש כאן דירה לדוגמה. יש לי וסט וקסדה, מוכן לצאת לתקרה. דניאל שוב צועק, את החניון הוא לחוץ לתקתק. הוא שוב מקדים אספקה, לספק לא נותרת ברירה. הוא דובר גם רוסית, ואת היומיות הוא מריץ, מטריל את כל החברה. ושי פותר בעיות, מוציא הזמנות, ושחר שומר חניות. עוד רצפה ועוד תקרה, גם קירות, עמודים וקורה. יוצא כל היום מצאת החמה, ובסוף יש כאן דירה לדוגמה. טל קידר שוב דוהר, עוד מגה עסקה הוא סוגר. יש לו אאודי שחורה, הוא קונה לכולם סודה קרה. הוא דואג שתהיה מספיק עבודה. עוד רצפה ועוד תקרה, גם קירות, עמודים וקורה. יוצא כל היום מצאת החמה, ובסוף יש כאן דירה לדוגמה. עוד רצפה ועוד תקרה, גם קירות, עמודים וקורה. יוצא כל היום מצאת החמה, ובסוף יש כאן דירה לדוגמה. גאולה ויז'ן 9 דונם, 355 דירות, 6 בניינים ו10 קומות, נוף לפארק עם מחנות וג'קוזי, 3 מרתפים, וקידר לעוד פרויקט רציף. קידר, דואגים פה לכל דייר.